אז המיקוד שהיה בפסטיבל באילת זכה במקום השני בתחרות יוצרת עולם, ויוצרת בויטנאם תכף נמצא אותה, הנה תמר, זאת תמר שחיבה במיקוד, ואפשר לדעת אנחנו לומדים את שלם. אוקיי, אז התחלה קצת טריקית וקצת יציאה מהקופסה רגילה. זרמו. ימין, משקל עלה, חכה 2. אוקיי, אנחנו 3 תהיה דריכה, אבל לא נסקת. ימין, 3 ו-1, 2, 3, 1, 2 ו-3 אנחנו דורכים על שמאל. אוקיי, על שמאל, נעמי. סתם, אני בסדר. גם להפיץ אותך, כיף שלי. ימין, מההתחלה, משקל, 3 ו-1, 2, עלה, חכה, 2, דרוך, ורגל ימין אנחנו ממשיכים, צ'ה, משקל, סגור. בסגור עומדים. בואו ננסה מההתחלה עד לפה, ממש תיקח את זה לאט עד שיעבוד היטב. תמר, את משגיחה שאני לא לומד שטויות לפני. בסדר, סבבה. ימין, 3 ו-1, 2, עלה, חכה, 2, דרוך, וצ'ה, משקל, יופי. נמשיך עוד טיפה. מסתובבים על קו מעגל, סיבוב, 2, ימין, שמאל, עלה. סיבוב ימין על הקו, 3 ולאט, ימין, שמאל, עלה, צעדה, תימנית, סיבוב, 2, 3. אנחנו כל הזמן בשלשות, למעט לשני צעדים שלנו. בואו ניקח את זה מההתחלה. אנחנו כמעט מסיימים את החלק הראשון. ימין, 3 ומשקל, עלה, 1, 2, דרוך. עכשיו, זה קשה השלישיות האלה, עוד פעם, כדי שתתראה לי. אוקיי, אז לחכות, שתי סביבות האלה אנחנו לא רגילים, זה קצת דורש חשיבה. ימין, 3 ו-1, 2, 1, 2, דרוך. וצ'ה, משקל, סיבוב לאט, ימין, שמאל, 2 צעדים, עלה, צעדה תימנית, סיבוב שלושה, 1, 2, 3. אנחנו ממשיכים ברגל שמאל, בכיוון התנועה, לפנים, פתח, אחורה וקדימה. אוקיי, כמו מים, אבל טוויסטר. שמאל, 3 ולאט, 1, 2, 3. נוסיף, כדי שיהיה לנו כיף, משקל ושני תכף תעשה את זה. מהתחלה. תכף נוסיף. ימין, 3 וימין, 2, עלה. 1, 2, וצ'ה, משקל, סגור, וסיבוב. 2, ימין, 2, צעדה, סיבוב, מים, לאט, אחורה וקדימה. אוקיי? ולאט, מי שיכול, פותחים ידיים. ברגל ימין אנחנו מוסיפים צעדה תימנית. ממשיכים על הקו כמו תחילת החלק. לאט, ימין, שמאל, עלה, צעדה תימנית, ובואו נראה נשילים ככה. אוקיי, אז בואו ננסה מהתחלה. ימין, 3 ומשקל, 1, 2 וצ'ה, סיבוב לאט על הקו, סיבוב, 2, 2 צעדים עלייה, צעדה תימנית, סיבוב, מים לאט, פותחים, אחורה וקדימה, 2 תימניות, שוב סיבוב לאט על הקו, סיבוב, 2, ימין, שמאל, עלה, צעדה תימנית, ובמקום להמשיך כמו קודם, אנחנו טיפה מוסיפים סיבוב ימין ב3, סיבוב שמאל ב3, משקל, סגור. בעצם מסיימים את החלק הראשון. אז סיבובים על הקו וברצף חלק ראשון שוב. 3 וסיבוב 2, 3, סיבוב 2, 3, משקל, סגור, בהתחלה ימין ולאט. 1, 2, וצ'ה, על הקו סיבוב לאט, ימין, שמאל. צעדה תימנית, סיבוב 2, 3, לאט, אחורה וקדימה, צעדה תימנית, שוב סיבוב לאט, ימין, שמאל, 2 צעדים מעלה, צעדה תימנית, סיבוב ימין, סיבוב שמאל, משקל שוב, לא, כן, יש איפה? כן, צא החוצה, סתם. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת, אבל רק פעם אחת, לא פעמיים ברצף, טיפה יותר מהר. אז הנה, שלכת חלק ראשון. ימין, 3 ומשקל, עלה. שמאל, 2, וצ'ה, סיבוב לאט על הקו. ימין, שמאל, צ'ה, צעדה, סיבוב.
סיכול לפנים, סיכול, פותחים, אחורה, שתי תימניות, תימנית מימין, תימנית סיבוב לאט, ימין, שמאל, שניים, עלייה, צעדה, סיבוב ימין, סיבוב שמאל, משקל סוף. על הכיף הזה. בפעם השנייה שהריקוד נתקע, באמת עובדים רק פעם אחת בחלק הראשון. חלק שני, שמתחיל קצת יותר סוער לכל מי שקר לו. אז על הקו, צ'ה, דלג. אחורה וקדימה, זה חוזר פעמיים. הדיוק יוצא על רגל ימין. צ'ה, ימין, 3 1, 2, אחורה וקדימה. 1, 2, אחורה וקדימה. רגל ימין, צעדה תימנית דילוג פנייה ימינה, צ'ה לאחור, אותו דבר בדיוק יוצאים. צ'ה לאחור. אוקיי, בואו ננסה את הצעדות דילוג פנייה. ימין, 3 צעדה ודילוג, וצ'ה, צעדה ודילוג, וצ'ה. אנחנו ממשיכים ימינה על הקו, קצת כמו מצליחים, מי שזוכר. פתח אחורה, פתח קדימה, משקל, מים, שווה, 5, 6. אוקיי, אז 2 שישיות כאלה. פה המיקרופון נראה לי למות עוד מעט, צריך להוסיף אותו. ימינה, פתח לאחור, 3 פתח לאחור, פתח לפנים, משקל, מים, 3, שווה, נוסיף סיבוב, 1, 2, 3, 4. וזה חצי חלק ב', אז בואו ניקח אותו ברצף עד כאן. צ'ה, ימינה, 3 צ'ה ועלה, אחורה וקדימה, וצ'ה ועלה, צעדה לאחור, דילוג פנייה ימינה, לאחור, צ'ה, אותו דבר בדיוק, פתח לאחור, פתח לפנים, משקל, מים, עיגול, סיבוב 2 שוב חוזר, צ'ה, עלה, אחורה, עצור. בפעם השנייה של החלק השני אנחנו משנים טיפה ומוסיפים ימינה, צ'ה וצ'ה. תכף יעלה, ימין, 3 וצ'ה וצ'ה וכל המשך אותו דבר, פתח לאחור, פתח לפנים וכו'. מה שכן אנחנו עושים, אומר שם משהו עם הלב, אני לא זוכר בדיוק מה, אז הוא אומר צ'ה פתוח ובצ'ה חזור אנחנו שמים יד ימין על אזור הלב, כל אחד איפה נמצא, כמו שזה פה. אוקיי, אז בואו ננסה את הקטע השני של החלק השני. צ'ה ימין, 3 וצ'ה, עלה, אחורה וקדימה, ואחת, פותחים, סוגרים ופתח לאחור, פתח לפנים, משקל, מים, סיבוב ב4, 1, 2, 3, 4. בפעם השנייה הזו אנחנו מוסיפים במקום סיבוב אחד ב4, 2 סיבובים ב2 צעדים, זה אומר שזה ייראה כך. 1, 2, 3, 4. ואז נשארנו צ'ופצ'יק וסיימנו את הריקוד. אז בואו ננסה את כל הריקוד עד לפה. חלק ראשון פעם אחת, חלק שני, שני חלקיו. ימין, משקל עלה, 3 וימין אחת וצ'ה, משקל סיבוב ימין לאט, 2 עלייה, צעדה, סיבוב, סקה, פתח, אחורה וקדימה, משקל, צאתם היום, נכון, סליחה, התרגשתי, לא שתאמר טוב, בואו אחורה פה חבר'ה שכאן, תאמר, בואי לפה קדימה, שתהיה מולנו שגם הכירו אותך קצת, ונרקוד יחד עד לפה את הכל, ימין, 3 ומשקל ועלה, עכשיו אני אתייתי עוד פעם, אני לא מסתכל עליי, ימין, בסדר, אני מתרגש, 3 וימין ואפ, 1, 2 למטה, וצ'ה, משקל סיבוב לאט, ימין, שמאל, 2 עלה, צעדה, סיבוב, לפנים ופותחים, אחורה 2 תימניות, ושוב סיבוב לאט, 2, 1, 2, צעדה, סיבוב ימין, סיבוב שמאל, משקל סגור וחלק שני. האמת היא, אני אדם שלי, צעדה לאחור, ורק מזה אני פוחד, ורק כזה אני חושב. את יודעת היטב, סיבוב ימין, ו1, 2, שוב חוזר, שאת תצאי מתוך ביתי, ואחר כך מהלב ימין. תצבו ללב, בסדר. מים, סיבוב ימין, 2, 1, 2, 3, 4. איזה שבוק עשיתם פה, לכו אחורה.
משקל 2, סיבוב 2, 3, סיכול 2, משקל. ימין 3, ו1, 2, סיבוב 2, 3, סיכול 2, משקל, סיבוב 2, 3. זהו, והכל מתחיל מההתחלה. בסדר? לא, הסוף? יאללה, הסוף עוד פעם. משקל ימין 3, ומשקל 2, סיבוב 2, 3, סיכול ומשקל, סיבוב תחילת ריקוד, צעדה ואפ, 1, 2, דם, צ'אט. נראה לי שהחלק הראשון יהיה בסדר, שם לא קבוע כן. אנחנו רוצים לעשות עם המוזיקה או עוד פעם? כן, אז בואו נעשה עם המוזיקה. זה נקרא שלפת, והיוצר פה איתנו תמר, הוא זכה במקום השני בתחרות יוצר נולד באילת השנה, וכן, בתנועה משהיה. היא עשתה את זה, כן. עוד לפני שהיה לו בת מצווה. אז אנחנו נקרא אותו פעם ראשונה לאט. הילדה הזאת, כן, אנחנו נקרא, ואז ניתן לנו את הפעם. אז הנה שלפת. סיבוב לאט סיבוב או מגלים מה שניתם